לעשות את השיר הזה בשפת הסימנים. אמא, מדוע הקיץ חלף? למה נושרים העלים? אמא, מדוע סובב העולם? איך נולדים ילדים? אמא, מדוע יש מלחמות? למה רבים בני אדם? אמא, מדוע שותק אלוהים ולא עוטף בים? אמא, או אמא, חכי לי חזק ולעולם לא ניפרד. אמא, אותך אהבתי מכל זה. אמא, השיר לך מואל. בראבו! ועכשיו, עכשיו חזרות. לי ואני, קודם תני להתכונן. אז לפני שלי ואני, המשך יבוא. אנחנו נביא עכשיו הפתעה. חלות. 3, אני אבוא לידכם. 3. רגע, בואי ענה. אבל 3. ועכשיו, מוכנות? 3. אין חגיגה בלי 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 עוגה. אין חגיגה בלי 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 עוגה. אז איפה העוגה? הנה העוגה שכתוב עליה עם עדשים גל. גל, עכשיו אנחנו נהיה בשקט ואתה תבקש משאלה. וזה עוגת פירורים גל. בוא נעצום עיניים ונבקש משאלה לגל. הוא צריך לבקש. הוא יבקש ואנחנו יחד גם. איתנו ואנחנו נבקש שזה יתגשם לו. עוגת פירורים, אנחנו עכשיו תסתכל איך אנחנו אוכלים אותה. איזה רעב! בתאווה. אני עובר ברחוב הולך ישר בשקט במדרכה ממול עוברת חגיגה את שתי הישבנים שלה היא מנתקת רציתי תקדיש וכך אמרתי לה מספיק עם זה ודי איתי זה לא כדאי קיבלתי כבר ממך לחץ גם גבוה שיגעת אותי כל כך עם העדות שלך אין לי יכול יותר בך שלא לגרוע
בשבילך. בואי תצלמי לי, בואי. אז אומרים ההורים, אבא בוא תצלם, אבא. בוא תצלם. רגע, גל, את רוצה מה תרצה לעשות כשתדע? שים לב. שאלה שזאת מקבלת, ואני לא יודעת אולי. תדע, רדן מה יחד, סוף איתה, ותשובה לי שאלה. לא יהיה כבר ילד, אולי שיר מתנגד, כן, כן, תדע, ועוד אין לי ילד, סוף איתה.